זה לא עצם התאוות, זה ההתקשרות עם התאוות. זה משהו אחר. זה באמת, זה לא אותו דבר. ופעם קצת דיברנו על הנקודה הזאת, וצריך קצת זה, זה עצם התאווה, היא בעצם התאווה, היא לא, זה לא תומה. מכיוון שהתאווה זה בעצם תענוג. ותענוג בהכרח הוא אור אלוקי ולא אור של תומה. אסור לנו להגיד, אפילו לפי ההסתכלות העמוקה והאמיתית, אסור לנו להגיד שתענוג, גם תענוג השמי, זה בא מצד הסטרא אחרא. זה אפילו יש בזה צד של כפירה. הסטרא אחרא יכולה לתת לנו תענוג, חס ושלום. התענוג זה בלתי לשם לבדו, זה אור אלוקי. כל תענוג זה אור אלוקי. רק מה? הקדוש ברוך הוא השאיל ניצוצות של תענוג לסטרא אחרא, והם מתאים אותנו ומפתים אותנו בתענוג הזה. ומה הפיתוי בעצם? מה הפיתוי בעצם? שהם באים וטוענים, אני זה שנותן לך את התענוג, ולא הקדוש ברוך הוא נותן לך את התענוג. זאת אומרת, הם קיבלו בהשאלה. אני הכוח. זה אפילו לא שתי רשויות, זה פשוט אחת. אז ככה, אז אני אגיד לך, זה נידון שלם, מה שאתה אמרת. אבל זה השורש של שתי רשויות, כן. זה השורש של שתי רשויות. אפילו מוכפים חס ושלום, אפילו זה רק ממני, זה לא... אז זהו, אז עכשיו זה תלוי, זה תלוי. למעשה, לסטרא אחרא לא אכפת להגיד, זה לא מפריע להם להגיד שיש שתי רשויות. כן, הם אומרים, תראה, יש שתי רשויות. העיקר שתבין שהם רשות נפרדת. זה הרשות. עכשיו, אם אדם מתבטל אליהם, אז אומרת, שמע, תכלס, תראה, אתה ראית איזה תענוג אחר? תשמע, לך תלמד, לך לשיעור גמרא ותגיד לי איך הרגשת שבה. ואחר כך תבוא למסיבה שלי ותראה מה הרגשת שם. הוא מוכיח בקבלות, זה לא זה. אבל אם אדם מתעקש שיש בורא לעולם, לא אכפת לו. בסדר, יש בורא לעולם. אני מסכים. אז אנחנו שתי רשויות, שתי הנהגות בעולם. אבל תבין שבורא עולם, מה לא ולעולם הזה? יש לו מלאכים, יש לו עולמות עליונים, השמיים, שמיים לשם, והארץ נתן לבני אדם. לנו, לרשות הנפרדת. זה נמרוד. דור נמרוד לא כופר במציאות הבורא. הבורא לא מתעניין בעולם הזה. זה המלחמה בין אברהם, הבירור בין אברהם לנמרוד. בעצם התענוג, גם הגשמי, הוא אור אלוקי. אבל עכשיו, בעולם שלנו, במציאות שלנו, הוא נתון, הוא שבוי בתוך הקליפה. אם אדם ילך לקבל את זה משם, הוא לא יוכל לברר את זה. הקליפה תשכנע אותו, תגיד לו שגם אם הוא שמע משהו, זה דמיונות של ברסלבים. זה לא... תגידו לו, הקליפה יכולה להגיד לאדם בזה, מה שמעת, שהתענוג זה רק של הקדוש ברוך הוא? הם יביאו ראיה מרבנו שצריך שכל אדם צריך לעשות בירור המדמה. אמרו לו, מה זאת אומרת? אנחנו מציאות, אנחנו שולטים. דרך אגב, זה מאוד מעניין שהכוח התאומה, הרי אמרנו, הוא על העניין של קליפת הכלב, נכון? פעם הזכרנו את זה, שהיום יש כזה מהלך מחשבתי כזה. באנגלית, איך אומרים כלב? ואיך אומרים אלוקיות? היפוך אותיות. זה מה היפוך סדר ההנהגה. זה לפחות סדר ההנהגה. אבל מה ש... למעשה, צריך לדעת, מה שעומד כנגד זה מאוד, זה העניין של ההתקשרות עם הצדיק והעצות שהצדיק מלמד אותנו, אנחנו לאט לאט משתחררים מזה. בכוח ההתקשרות, בכוח הצדיק, אנחנו משתחררים מהקליפה הזאת. אנחנו רואים, עוברים ומתמודדים, וכל הבירורים שעוברים עלינו, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא מרחם על הדור שלנו. לפי עוצמת הקליפה של הדור שלנו, שאתה רואה, הם נובחים מאיזה 2.5 מיליארד אתרים. כל האתרים, כל האפליקציות, כל המדיה, זה הכל נביחות של כלבים. אתה רואה, אדם זה הולך היום, ההתמכרות לפלאפון יותר קשה מההתמכרות לסמים היום. הבחינה הזאת, ומה אנחנו רואים? שבכל זאת עם ישראל כן מתעורר בתשובה. זה בעצם נס גדול מאוד, שרק הוא נס בהעלמה, בהסתרה. אבל בעצם כל התעוררות התשובה וחוזרים יותר ויותר בתשובה. כמה שהתאומה יותר חזקה בעולם, ככה יותר חוזרים בתשובה. זה ממש ונהפוך הוא, הבחינה הזאת. כל מה שאנחנו עושים בתורה, במצוות, בהתקשרות עם הצדיק, בתפילה, הכל בעצם מנתק אותנו מקליפת הכלב. וברור השם, כל מה שדיברנו צריך לדעת, כל יהודי יותר חזק הרבה יותר מקליפת הכלב. רק זה לאט לאט מתגלה בתוך האדם.
אחד הדברים זה הרבה על ידי כוח הדיבור. כשאדם מדבר בתורה ותפילה, בשיחות חברים, בשיחות אמונה, אז הדיבור מנתק אותו מקליפת הכלב. מתי עם ישראל, במצרים זה היה קליפת הכלב, מתי עם ישראל התנתק מקליפת הכלב במצרים? זה ההתחלה, משם זה נתחיל למשך, מתי הם נפרדו מקליפת הכלב במצרים? אמנם גם זה היה כתוב בתורה, ולא יחרץ, בליל יציאת מצרים, מה כתוב? וכלב לא יחרץ לשונו לכל בני ישראל. מה זה חשוב? איזה ניסים מופלאים היו באותו לילה? באה התורה ואומרת לנו, וכלב לא יחרץ לשונו. זה מה שאכפת לנו שהכלבים לא נפחו באותו לילה? בלילה של הניסים הכי גדולים בבריאה? באמת, בפנימיות, התבטלה קליפת הכלב. באותו לילה התבטלה קליפת הכלב. כתוצאה מה זה היה? מהאור הגדול שירד לנשמות ישראל בליל הסדר, ויורד כל שנה בליל הסדר האור הזה, אז זה ביטל את קליפת הכלב. אחר כך הקדוש ברוך הוא יחזיר, יותר בדקות הוא יחזיר את זה. אז בליל הסדר, כל העניין של ליל הסדר, והעבור בארץ מצרים, אני ולא הלך, אני ולא שרף, זה העניין של גילוי, האור הגדול, זה נקרא אור החסדים, וזה אור מה, ועל זה אנחנו אומרים, מה נשתנה הלילה הזה? אור מה נשתנה הלילה הזה, שהוא לא כסדרו ולא כטבעו, וביטל את קליפת הכלב בתוכנו. למעשה זה יורד עכשיו בדור שלנו, כפשוטו זה יורד בדור שלנו. עם כל התעצמות התאומה בעולם, הקדושה הרבה יותר מתחזקת כנגד זה. משיח זה כלים, זה ידע. מה? משיח, הגאולה, בבסיס זה ידע. תראה, זה חלק מהעניין של הגאולה. השור הזה גילוי של אור פנימי בתוך לב האדם. לכן, כתוב, זה שיר ידוע, אבל למעשה זה מדרש חז"ל. בשעה שמלך המשיח בא, עומדות היו רגליו על גג בית המקדש, ומשיע לישראל, הנביא מהנביא, וכו', הגיע זמן גאולתכם. מה אומר בעצם? ואם אין אתם מאמינים, ראו באור איש שזורח. הנקודה, זה דברי תנאים. הנקודה היא, ראו באור איש שזורח, שההתבוננות, הדעת, החוכמה, ההבנה, היא תבוא. אבל קודם כל צריך להיות נקודת אור זורח. אור זורח זה להאיר בתוך הנשמות, זה ליל יציאת מצרים. בליל יציאת מצרים, עם ישראל לא יכולים לצאת, בטבע לא יכולים לצאת ממצרים, מצד ההתקשרות. ואז יתגלה הפנה של האור האלוקי. לכן גם המצה זה לחם עוני, הגמרא אומרת, או כדרך העני, או לחם שונים עליו הרבה דברים. כמובן, משפחים את הקדוש ברוך הוא. אז הבני שחר אומר, שהתגלות הלילה הזה, זה שהנשמות רצו להיות עניים מהעולם הזה, לא עניין אותם מהעולם הזה. ואז קיבלו את האור שלונים עליו הרבה דברים, זה הרבה לשבח את הקדוש ברוך הוא. אז לכן הדיבור זה תיקון מאוד גדול של קליפת הכלב כנגד זה. מאוד צריך לדעת, אף על פי שהקליפה הזאת היא מאוד חזקה, מאוד עוצמתית, עם כל זה, נשמות ישראל יותר חזקות מזה, פי אין סוף יותר חזקות מזה. אנחנו צריכים שיסייעו לנו לגלות את הפנימיות שלנו. הרי עם ישראל שהיה במצרים, הם ראו את הגאולה הולכת ובאה. למה לא? עשר מכות. הם ראו, משה מרים את היד, הוא הופך את כל מצרים. וחז"ל אומר המדרש, שמשה רבנו שבועיים לפני זה אמר להם, החודש הזה אנחנו נגלים, ואמרו לו, איך אתה אומר שאנחנו נגלים? לא יכול להיות שאנחנו נגלים. עבדנו יותר מדי עבודה זרה וכן הלאה. שיש שאלה, מה, אתם לא ראיתם, אתם לא רואים את הניסים שמשה עושה? וגם הייתם משועבדים, כבר התבטל השעבוד, למה אתם לא מאמינים למשה? הם לא אמנו למשה, כי הם באמת בחיצוניות, הם יצאו מתאומת מצרים. בפנימיות, הם נכנסו יותר ויותר בשערי תאומה. זאת אומרת, יש כזה בחינה בסדר הגאולה, שאף על פי שאדם מרגיש, יש פה, רואים משהו קורה בעולם, משהו קורה בבריאה, זה לא דברים פשוטים, אבל מה הטענה של הנשמה? וזה עם ישראל טען את זה למשה. איך אתה אומר שנצא ממצרים בשעה שאנחנו לא רוצים לצאת ממצרים? זה הבעיה. אתה יכול להוציא אותנו ממצרים, מה אתה לא יכול לעשות? לצאת את מצרים מתוכנו. אז פה משה רבנו גילה להם סוד מאוד גדול, שזה סוד הגאולה. הוא אמר להם, אתם לא אמורים להוציא את מצרים מתוככם. אתם לא אמורים לצאת ממצרים. מה אתם אמורים לעשות? לרצות, להתפלל ולא להתייאש.
ואז עם ישראל רואה. כל יום, הרי כתוב שבליל היציאה נכנסו ל-49 שערי תאומה בשלמות. כחוט השערה מהשער ה-50 הם היו. מה שחזל אומרים. זאת אומרת, שהם רק הלכו וירדו בשערי תאומה. אז זהו, בפנימיות, הם בעצם, הפנימיות עלתה וצפה. ושימו לב שזה נקרא רפור, שהפנימיות עולה וצפה. ואז הם ראו כמה הם מחוברים עם התאומה של מצרים. ואז הם התייאשו. אז רבי נתן אומר, 4 חמישיות שלא יצאו, כי לא האמינו שהם אפשר להוציא אותם. וברגע שהם האמינו, ברגע שהם קיבלו את נקודת האמונה, באותו רגע, הקדוש ברוך הוא בעצמו התגלה והוציא אותם ממצרים. זה יסוד מאוד גדול שצריך להגיד לאדם. היום עוברים הרבה מצבים נפשיים, רגשיים, כל מיני מצבים מאוד קשים. עצם העובדה שאדם לא התייאש. כמובן, פה צריך את העניין של חיבור לבורא. אבל ברגע שאדם יש לו את האמונה, והוא יכול, ואומרים לו, תחכה. וברגע שאתה תחכה, לא אתה תוציא, לא אתה תיגל את עצמך. הקדוש ברוך הוא יגל אותך. איך? מה זאת אומרת איך? מה אכפת לך איך? יש הרבה דרכים למקום. והדיבור זה הפסח, בדיוק. זה האור שירד, זה עניין הדיבור. למה זה העניין של הדיבור? כי הדיבור הוא בעצם, הדיבור הוא גילוי האלוקות שבאדם. לכן, מרוך מלאללה, כן. לכן כסדר עבודה זה לדבר הרבה דיבורים של אמונה, של תורה, של תפילה, בכלל דברים חיוביים תמיד להסתכל על הדברים, ובפרט שאדם מקשר את ההסתכלות, את המחשבה ואת הדיבור עם הקדוש ברוך הוא. לפעמים צריך לעסוק בדברים גשמיים. למה? בעל עסק, הוא קונה, הוא קונה סחורה, יכול להיות ששעות הוא צריך לדון באיזשהו עניין עסקי. מדי פעם ופעם להגיד, בעזרת השם, בעצם אין עוד מלבדו. אפילו לא לצאת מהמהלך העסקי, רק מדי פעם ופעם תחבר את זה. כל העניין של הבריאה זה ממש התיקון הזה.